לסיום, אדם צריך להיות מוקיר טוב, ואדם צריך להוקיר טובה על חובות שהוא חייב. אני חייב לרב אברהם מוצא טובה גדולה, וכולנו חייבים לו טובה גדולה, כי אלמלא הוא, לא היה לנו לא סיום אחד וגם לא היה את הסיום סדר הזה. כל סיום מסכת מתרגש מחדש להגיד את זה, שהרעיון הזה של השיעור התחיל מזה שהרב בענבתנותו הרבה בא ואמר לי, בוא נלמד חברותה של הדף היומי. אני אלמד עם הרב חברותה של הדף היומי. בקושי ארמית אני יודע איך אני אלמד עם הרב חברותה, ובכלל מתי נלמד, הרב עסוק. אמר לי, בוא נעשה את זה מוקדם בבוקר לפני התפילה. הם מסרבים לגדול, מי אני שאני אגיד לו? והתחלנו, ואז התחיל עוד מישהו לבוא, ועוד מישהו לבוא, ועוד מישהו לבוא. ואת השיעור הזה של הדף היומי, מי שיזם, מי שפיתח, מי שעשה, מי שזרע, ומי שמשקה כל סיום מסכת מחדש, הוא טורח ובא מחדש, זה הרב מוצא. ואנחנו, אני אישית וכל חבר שהוא מודים לו מקרב לב, באהבה גדולה. תודה רבה. טוב, בעזרת השם יתברך ניגש לסיום, אנחנו מוחזים בדף פי בית, עמוד בית, ממש לקראת הסוף, בשורה הרחבה הראשונה, אחת מעליה, בנקודותיים רבי שמעון בן אלעזר אומר, אם ראית מימיך. אז הסוגיה שעסקנו בה וממנה יצאנו הייתה סוגיית ייחוד, הלכות ייחוד. הדברה דיברה שיש איסור לגבר אחד להתייחד עם שתי נשים, ומתוך כך הגמרא הגיעה לדבר על מקצועות, כי הרי למדנו בתחילת המסכת שיש כל מיני חובות שהאדם חייב לבנו. אחת מהחובות שהאדם חייב לבן שלו זה ללמד אותו אומנות. הגמרא אומרת שכל אב שלא מלמד את בנו אומנות כאילו מלמדו ליסטות. מה פירוש כאילו מלמדו ליסטות? אז הגמרא מסבירה שאם אין לו ממה להתפרנס, חס ושלום יעמוד בדרך וילסתם את הבריאות. לכן חובה על אב ללמד את בנו אומנות. וכיוון שדיברנו על הלכות ייחוד, אז הגמרא מדברת על כך שיש מקצועות מסוימים שיש איתם כל מיני בעיות עם נשים. לכן מראש, כשהאב בוחר מקצוע על הבן שלו, אז שיבחר מקצוע כזה של הבן לא יסתבך אחר כך עם נשים וידחות ייחוד. וכיוון שדיברנו על מקצועות, אז הגמרא אמורה לדבר על כל מיני סוגי מקצועות. והגמרא גם דיברה על זה שאדם לא צריך לבחור מקצוע שיש בו הרבה כסף, אלא מקצוע, כי כל המקצועות מכניסים, ואין מקצוע שאין בו עניות ועשירות. לכן אדם כשהוא בא לבחור את המקצוע שלו, או את המקצוע שהוא בוחר לבן שלו כדי ללמד אותו, שיבחר מקצוע כזה שיש בו מלאכה שהיא קלה ונקייה. ואגב זה הגמרא התחילה לדבר, והביאה ממרה של רבי שמעון בן אלעזר. ורבי שמעון בן אלעזר במשנה אומר, ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות? וכי ראית איזשהו חיה שלומדת אומנות, שמתעסקת אומנות? אין דבר כזה. ויותר, שהם מתפרנסים שלא בצער. תראו את הפרות ברפת, ברוך השם, כל יום מגיע להם בליל חדש, טרי, אבא שלי פה יכול להעיד על זה. ולא זה, לא בצער, לא דאגות שיגיע להם אוכל. אז אם כך בעלי חיים, אז האדם שהוא עומד, וכל הבעלי חיים, ובסך הכל המשנה אומרת, רבי שמעון בן אלעזר אומר שהם נבראו כדי לשמש את האדם, והאדם נברא כדי לשמש את הקדוש ברוך הוא, אז האדם אינו דין שהוא יצטרך להתפרנס שלא בצער. למה האדם מתפרנס בצער? אלא מכוח החטאים שלו. על החלק הזה במשנה הגמרא מביאה ברייתא. רבי שמעון בן אלעזר אומר, אם ראית מימיך, זה החלק במשנה, והגמרא מתחילה. תניא, פתיחה לברייתא. רבי שמעון בן אלעזר אומר, מימי לא ראיתי צבי קייץ. קייץ, רש"י מסביר שזה מייבש קציעות בשדה. קציעות זה תאנים, ושרוצים לייבש אותם, מוצאים אותם החוצה לשדה, ומייבשים אותם בשמש. הוא אומר, מימי לא ראיתי צבי שעוסק בקייצות, שהוא מייבש תאנים, וגם מעולם לא ראיתי ארי שהוא סבל, ומעולם לא ראיתי גם שועל שהוא חנווני. והם מתפרנסים שלא בצער, למרות שאין להם שום מקצוע, הם מתפרנסים שלא בצער. והם לא נבראו אלא לשמשני. ואני כאדם נבראתי לשמש את קוני. אז מה אלו שלא נבראו אלא לשמשני מתפרנסים שלא בצער? אני שנבראתי לשמש את קוני, אין עודים שאתפרנס שלא בצער?
אלא למה אדם מתפרנס רק בצער? אלא שהראותי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. שנאמר, יש פסוק שאומר, ועוונותיכם היתו אלה. פסוק בספר ירמיה. עוונותיכם היתו אלה, וחטאותיכם מנעו הטוב מכם. אז יש מיני מפרשים שפרשו את זה על אדם הראשון, שלפני חטא אדם הראשון, אז האדם לא היה צריך לעבוד, ובעקבות החטא נתקלל האדם בזעת הפך תוך הלחם. וכתוצאה מזה, אנחנו כתוצאה מהקללה הזאת מתפרנסים בצער. יש מי שאומר שגם היום, אחרי חטא אדם הראשון, אם אדם היה שלם במעשיו, והיה שלם במצוותיו ובעבודת השם שלו, אז גם אז הפרנסה הייתה באה לו בדרך של הרווחה ולא בצער. כמו שרבי שמעון בר יוחאי אומר במסכת ברכות, שיש שם מחלוקת, במסכת ברכות הגמרא מביא המחלוקת בין רבי ישמעאל לבין רבי שמעון בר יוחאי, מה ההנהגה שאדם צריך להתנהג בה בעולם. האם שכל היום יישב ילמד תורה, או שגם יעבוד וגם ילמד תורה. אז רבי שמעון בר יוחאי אומר, יכול שאדם יזרע בשעת זריעה, ויחרוש בשעת חרישה, ויקצור בשעת קצירה, תורה מה תעליה, איך הוא יתקיים בתורה שלו, הוא כל הזמן יצטרך להתעסק בפרנסה. אלא יישב יעסוק בתורה כל הזמן. אז רבי ישמעאל שואל אותו, כן כבודו, וממה הוא יתפרנס? אומר לו רבי שמעון, ועמדו אחרים וראו צונכם. לא חסר לו לקדוש ברוך הוא בעולמות, תאילנדים וכל מיני עובדים אחרים שישבו ויעבדו בעסק שלך ואתה תוכל לשבת וללמוד תורה. אלא מה מונע ממך את כל הטוב הזה? אלא שעוונותיכם יתועל. הגמרא מביאה עוד מימרא, רבי נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם, מניח אני כל אומנות שבעולם, ואני איני מלמד את בני אל התורה, ככה רבי נהוראי אמר במשנה. מביאה הגמרא ברייתא על דברי רבי נהוראי, תניא, רבי נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם, ואיני מלמד את בני אל התורה, שכל אומנות שבעולם אין עומדת לו, אלא בימי ילדותו, אבל בימי זקנתו, הרי הוא מוטל ברעב. בימים עברו לא היו לאדם לא קרנות פנסיה ולא קרנות השתלמות. היה מסתכר בכוחו. כוחו במותנה בבוקר יוצא לעבוד, משהו מתפרנס מביא הביתה, קונה אוכל, וזה מה שיש לו לאכול. ביום שהוא חולה, או בתקופה בחיים שתשש כוחו והוא לא יכול לעבוד, אין לו ממה להתפרנס, וחס ושלום היה מוטל ברעב. אז הברייתא משווה בין שאר אומנויות שבעולם לבין תורה. שתורה אינה כן, אלא תורה עומדת לו האדם בעת ילדותו ונותנת לו אחרית ותקווה בעת זקנתו. בעת ילדותו, מה הוא אומר? וקובע השם יחליפו כוח יעלו עבר כאן שרים. איך יודעים שהפסוק מדבר על נערים? כי הפסוק הקודם אומר יעפו נערים ויגעו וכולי, אז המשך הפסוק, גם הפסוק הבא מתעסק בנערים, וכתוב קובע השם יחליפו כוח, אלה אנשים שלומדים תורה, יחליפו כוח יעלו עבר כאן שרים. ובזקנותו מה הוא אומר? עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. אז היום יגידו, יטענו הטוענים, הנה ברוך השם יש קרנות פנסיה, הנה למה אתה אומר כזה דבר? זה שגם אדם שעבד ונהנה מיגיע כפיו, אז גם הוא בסוף ימיו מתפרנס בכבוד, וכי מה יתרון לתורה אשר מלאכות? אז אפשר ממש לראות בחוש, שאדם שעוסק בכל מלאכה אחרת, חוץ ממלאכת הקודש של התורה, יש גיל מסוים שהוא מגיע בחיים ומשם הפרבולה הולכת בגרף שהולך ויורד. הדבר, המקצוע היחיד בעולם, שאדם רק הולך ומשתבח עם הזמן וגם בזקנותו, הוא רק הולך ועולה, זאת התורה. אדם שעוסק בתורה, תלמיד חכם, תלמידי חכמים ככל שהם מזדקנים, דעתם משתבחת. אפשר לראות גדולי הדור שעמדו, ככל שהם התקדמו יותר בגיל, אז ככה הממרות שלהם היו יותר חזקות, וככה הכוח של ההשפעה שלהם היה יותר חזק, ועד יומם האחרון רק חיפשו איזה כתב הם כתבו יותר, בתקופה יותר מאוחרת. ככה זה התורה שמגינה על עומדיה. הדרן הלך עשרה יוחסים וסליק על המסכת קידושין וסליק על בסיעתה דשמעיה בחסדי השם עלינו כל סדר נשים. הדרן הלך מסכת קידושין וסדר נשים והברך עלה. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתך עלה. לא נתנשא מנך מסכת קידושין ולא תתנשא מנן, לא בעל מה אדם ולא בעל מה דעתם. הדרן הלך מסכת קידושין והברך עלה. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתך עלה. לא נתנשא מנך מסכת קידושין ולא תתנשא מנן, לא בעל מה אדם ולא בעל מה דעתם. הדרן הלך מסכת קידושין והברך עלה. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתך עלה.
לא נתנה שם מנח מסרת קידושין, ולא תתנה שם מנה, לא רעמה אדם, אלא בעלמה דעתנו. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו, שתהא תורתך אומנותינו בעולם הזה, ותהא עמנו לעולם הבא. חנינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, רכיש בר פפא, סורחב בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. הערב נא אדוני אלוהינו דברי תורתך בפינו ובפיפיון עמך בית ישראל. ונהיה כולנו, אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ואויבי תחכימני מצוותיך כי לעולם מילי. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש. לעולם לא אשכח פיקודיך כי בם חייתני ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך. אמן, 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 סלע ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות. שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אפתח בך. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו כשם שעזרתנו לסיים מסכת קידושין וסדר נשים, כן תעזרנו להתחיל סדרים ומסכתות, ספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. וזכות כל התנאים והמוראים, ותלמידי חכמים, תעמוד לנו וזרענו, שלא תמוך של תורה מפינו, מפי זרענו, מפי זרע זרענו על העולם. ותתקיים בנו, בהתהלכך תנחה אותך, ושוכבך עד לשמור עליך, ועד קיצות הייתי שיחך. כביא ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינם, בשמאלה ושל רחבות. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש כשמי הבא, ועלמד הוא עתיד להתחדתה, ולהחיה מתייח, ולהסקה לחיה עלמה, ולמבנה קרטד ירושלם, ולשכלל לחלה בגבה, ולמעיקה פולחנה נוכרה מהרעה, ולעוטבה פולחנה דשמיה לאתרה, וימליך קודשה בריך ובמלכותה ויקרה, ויצמח פורקנה ויקרה משיחה, וחייכון וירחון וחי לכל בית ישראל, בעלה בזמן קריב ומימו אמן. מברך, נעלה נעמה עליה, מברך, משתבח, מתפר, מתרומה, מתנשא, מתהדר, מתעלה, מתהלה, שמת לקודשיה ואיכו. אמן. אלה לכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, לאמרם בעלמה ואימו אמן. אמן. על ישראל ועל הבנם ועל תלמידיון, ועל כל תלמידי תלמידיון. דייבים ועסקים בוראיתה כדשתה, די ועתרי עדן ודי בכל אתר ואתר. אלה נעמה ולכון ולכון, שלמה חינה וחזדה וחיה ריחה ומזמר ומחיה. אלא כמם מראה שמיה ורב אמו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה, חיים ושרה וישועה ונחמה ושזבה ורופאה ואולה וסליחה והרפאה ורווח והצלה. גם כל עמו ישראל אמו אמן. עושה שלום במרומה והוא ברחמה ויעשה שלום עלינו וכל עמו ישראל אמו אמן. אמן. מה שאנחנו נוהגים, רק נתחיל את המשנה הראשונה של מסכת בבא קמא של סדר נזיקין בסייעתא דשמיא, ובזה אנחנו מסיימים. ארבעה אבות נזיקין, השור, הבור, המבעה והערער. לא הרי השור כהרי המבעה, ולא הרי המבעה כהרי השור. ולא זה בזה שיש בהם רוח חיים, כהרי האש שאין בו רוח חיים. ולא זה בזה שדרכן ילכו להזיק, כהרי הבור שאין דרכו ילכו להזיק. הצד השווה שבהן, שדרכן להזיק ושמירתם עליך. ושהזיק, חב המזיק לשלם תשלומי נזק במיטב הארץ. להסביר את המשנה זה קצת ארוך, מי שרוצה בסיעתא דשמיא מחר מיד אחרי תפילת שחרית, בעזרת השם של הנץ, במרפא חיים. בעזרת השם נסביר את המשנה ובסיעתא דשמיא דף ב', בעזרת השם. חזקים וברוכים.